והיא אומרת לרוקח, תראה אדוני, לנסות המרוקאית, זה יותר מתאים. תראה אדוני, יש לך ציאנית? הוא אומר לה, גברת, בשביל מה את צריכה ציאנית? את יודעת מה זה? אמרה, בטח שאני יודעת, זה רעל. אמר לה, בשביל מה את צריכה רעל? אמרה, אני רוצה להרוג את בעלי. אמר לה, גברת, אני לא בעניינים, אני לא רוצה שלילת רישיון ולא רוצה לשבת בבית סוהר. מיד שולפת מהארנק שלה תמונה של בעלה עם אשתו של הרוקח. אבל הגברת היית אומרת מראש שיש לך מרשם. זה הדור שלי עכשיו. תודה רבה. תודה רבה לשרה, סמינרפיסטית הנהדרת, תודה רבה לברכות, תודה רבה. עכשיו לטרוף, יש הרבה אוכל, חייבים לאכול ולשתות, ומי שרוצה לרקוד, אין בעיה, יש גם ריקודים. מה שאתה רוצה? מה? רינה לא מרשה לך? זה מאוחר לריקודים, רינה? לא, לא. רינה? מאוחר לריקודים. טוב, אז תדמיינו שיש. כן, עשר, הייתה משקיעים, שברות את הענות, שמשקיעים את הילדים. ערב טוב, להתראות. Thank you.
תעלים את שלו. Estou com a cara de cara.
Thank you.
אותך.